Na, wie reizele live. אנחנו כאן, ביחד. אני מתרגשת לראות אתכם ברוכים, ברוכות הבאות. נראה את זה ללייב. בואו ניקח אוויר. מי שמצטרף שיכבה את המיקרופון. אני רואה עוד פנים חדשות. שלום לכולם. כן, אנחנו נכנסים לאט לאט לשיעור, כולנו ביחד, נמתין עוד איזה רגע אחד. בינתיים נהיה מודעים לגוף שלנו שהוא תמיד בהווה, ולמיינד, למוח, למוח שתמיד מחפש, המיינד שלנו is a seeker. הוא מחפש לאחז בכוח, כוח שיתפוס אותו, שיעגן אותו, כוח חיצוני. זה יכול להיות כל דבר שתופס את העניין. מקודם הזכרתי שהשכן עושה כאן שיפוצים, אז מסתבר שהם חזרו. אז אם יהיו דפיקות, רעשים, זה חלק ממה שקורה, זה ההווה. זה בדיוק מתאים לשיעור שלנו היום, להאיר את הפוטנציאל. והפוטנציאל, השאלה, מהו הפוטנציאל? זה אותו כוח נעלם. זה הכוח שלנו. זה הכוח שמאחורי הצורות, מאחורי הבריאה, מאחורי הטבע. כן? זה כוח תבונתי שמארגן את כל צורות החיים ביחד בעולם הזה, החל מהחלקיקים הקטנים ביותר, הרטט, הקוונטי, ועד לעצמים הגדולים ביותר, הגלקסיות, הערפיליות, היקום עצמו, כל הממדים שאנחנו, בעצם המרכז, כן? כי אנחנו חווים את המציאות מתוך אני. אנחנו יושבים עכשיו, כל אחד בביתו, על כיסא או על קורסה, במיטה. כל אחד במקומו. ורואה, קורן, מקרין את ההכרה שלו מתוך הגוף. אנחנו צופים על החיים שלנו. יש לנו הכרה ויש לנו תודעה, אבל יש לנו גם זהות, אישיות. אישיות שאנחנו נולדים איתה, יש לה הרבה קסם, קסם אישי. יש לה רצונות, יש לה מאוויים, תשוקות. היא מחפשת להגשים את עצמה, לפתוח את הפוטנציאל שלה. שמעתי את אקארט טולה אומר שלכולם יש זהות, אבל רובנו לא יודעים להבדיל
בין זהות ובין להיות הזהות. זאת אומרת, יש לנו זהות, אבל הרוב חיים הם בהזדהות מלאה עם האישיות שלהם. הם לא יודעים שיש כוח עמוק. אני עמוק. ותוך כדי שאני מדברת, אני רוצה שתבחינו ברובד הלא קונספטואלי, הכוח הנעלם, שזה כוח האחד שמארגן, הכוח שנמצא מאחורי המולקולות האטומים, התבונה האלוהית. אנחנו יכולים לקרוא לזה בהרבה שמות, אבל התפקיד שלנו זה להתייחס לזה. לא רק לחיות ברובד אחד, ואז אנחנו בעצם לא מגשימים את הפוטנציאל, כשאנחנו חיים רק ברובד של האישיות, ללא מודעות. תמיד אנחנו מחפשים אחרי משהו, אחרי הדבר הבא, הסיפוק הבא. אנחנו במרדף. והמרדף יוצר פער בינינו, המהות האמיתית, לבין הפוטנציאל, כשאנחנו מפנים רק התייחסות להווה, שזה הרגע הזה, אנחנו מיד נקשרים לגוף. כן? כי הגוף שלנו, המופלא, פלא היצירה המדהים הזה, הוא לא יודע להיות בעתיד, הוא לא יודע להיות בעבר. ואז הוא נקרא, הוא נמתח, כן? כי המחשבה שלי, או שהיא רצה על העתיד, והיא ממתינה כבר לרגע הזה שיבוא, או שהיא כולה נמצאת בעבר, והגוף פשוט, הוא נקרא, כי הוא מוכן לפעולה מבחינתו, ברגע שאני חושבת על מחשבה, אז הוא כבר מוכן לפעול. והוא לא מזהה עבר או עתיד, הכל קורה מבחינת הגוף בהווה. הפוטנציאל שלנו, של האנושות כולה, וגם הפוטנציאל האישי שלנו, תמון ותלוי ביכולת שלנו להתעורר מהמחשבות, מעתיד ועבר, וממש להכיר את הכוח. מה קורה כשהגוף מסונכרן עם ההווה? מה קורה כשהגוף וההווה אחד? ואז אין פער בין המחשבות לבין הפוטנציאל, לבין הגוף, הרגשות שלנו. משהו משתנה, ואני חוויתי הרבה פעמים ריפוי פיזי, ספונטני, בעקבות הבחירה שלי לזהות מה הכאב הפיזי, כן, מה זה? מה עומד מאחוריו? האם עומד מאחורי הכאב הפיזי, מתח נפשי, כאב נפשי? או שמה זה דבר רפואי? כן. אני זוכרת שהתעוררתי לילה אחד עם כאב שיניים נוראי. תוארתי מהכאבים. ובמקום לב המחשבה, מה אני צריכה לעשות עכשיו, וכן, להתחיל לפעול, שהיתי, הסכמתי לשהות, ושאלתי האם זה כאב נפשי או כאב פיזי, כלומר, האם יש כאב, האם אני צריכה ללכת מחר לרופא שיניים, שזה משהו אחר. ותוך כדי השאלה כבר הכאב התחיל לעבור, אז אני הבנתי שזה כאב נפשי, מתח. זה לא היה קונספטואלי, זה היה מפגש, תקשורת. כמו שאנחנו נעשה עכשיו, תוך כדי שאני מדברת, כל אחד יפגוש את עצמו, יהיה בקשר עם עצמו, עם הגוף שלו. אנחנו בתקשורת, לא עם המיינד, עם הרעש, המיינד תמיד מודד את ההווה, הוא שואל את עצמו, האם זה מעניין מה שקורה כאן? האם זה מרתק אותי או ש...
או שכדאי לי לחפש סיפוק ברגע אחר. ואני יודעת שזה מאתגר לשבת בצורה פסיבית ולהקשיב. אז אני מודה לכם שאתם מקשיבים. אבל בעיקר ויותר חשוב, תקשיבו לעצמכם, לא בצורה קונספטואלית ובלי מאמץ. לקבל את הרגע הזה, כי בו תמון הפוטנציאל שלנו, גם באופן אישי, גם פוטנציאל של האנושות. האנושות בצרות, ולא בגלל סיבה אחרת, סיבה מטאפיזית, אמורפית. האנושות בצרות, כי הן לא בקשר עם עצמם. אנשים לא בקשר עם מהותם. הם הולכים אחרי המחשבות והתפיסות, ואז מה שנוצר, מצב שבו ההזדהות עם מצבי החיים מובילה את האנושות למשבר, כדי, כסבל, מה לעשות בעולם שלנו, אחד מהקטליזטורים המשמעותיים ביותר להתעוררות. והשבר שנוצר, הסדקים שנוצרים, זה בגלל שיש כוח עמוק יותר, הפוטנציאל שרוצה להתגשם, כמו הפוטנציאל של הזרע, שהוא מבקע את הקליפה של הזרע, הוא יוצא מהאדמה, הוא רוצה לצמוח. כן? התודעה שלנו רוצה לצמוח בעולם הזה, וככל שההתנגדות עולה, וההתנגדות, לא בגלל שיש אנשים רעים או טובים, ההתנגדות היא חלק טבעי מתהליך ההתעוררות, כי אנחנו עוד לא מזהים את המציאות. אותה מציאות גנוזה שרוצה לצאת לאור, אנחנו עוד לא מזהים אותה. ואז נוצר פיצול, יש פה פיצול. כי מצד אחד אנחנו חייבים לאחז במשהו מוכר, וזה לא רק הסיפור המוכר, אלא זה גם התפיסה שלנו, הזהות שלנו, נשענת על סיפורים, על קונספט. אנחנו מאמינים שמי שאנחנו זה מצבי החיים, אנחנו החיים, אנחנו בעצם החיים מאחורי מצבי החיים, אנחנו התודעה מאחורי המחשבות שלנו. אנחנו לא יודעים את זה, חלקנו יודעים את זה, חלקכם יודעים את זה וחיים כך. חלק מהזמן או רוב הזמן חיים ברמה גבוהה יותר של מודעות עצמית. ואין לזה סוף, כי במהותנו אנחנו נצחיים. אז איך יוצאים מתוך המבוך? אנחנו מתייחסים לשקט. אנחנו מתייחסים לשקט בין האירועים, בין המחשבות, ברעש. אפילו שאני שומעת עכשיו את הרעש בחוץ של המשפצים, אני מבחינה ברגעים מאוד דקים של שקט. והשקט הזה הוא לא הרקע לפעילות שלנו. זה הכוח. זה הכוח הגנוז. זה הכוח שעליו אני אדבר הרבה בקורס החדש שאני פותחת. קורס שירת העצים. השקט הזה שאנחנו באים לטבע, אנחנו מיד נדבקים במרכאות בשקט הזה, חווים איזה האצלה, השראה, רוגע, משהו בכוח של הטבע,
אם זה ביער, או אתם הולכים לים במרחב הזה, לשקט מסביב, מעורר את השקט הפנימי שבתוכנו, את הכוח הזה, אנחנו מתאחדים איתו, אנחנו אחד עם זה. כיוון שהטבע, העוצמה של הטבע היא כל כך חזקה, שאנחנו באמת אם אנחנו רוצים או לא רוצים, אי אפשר לברוח מזה. בואו תשימו לב לשקט. בואו נתייחס אליו. וניתן להשפעה של השקט, לכוח, לעורר את הכוח שלנו. כי בעצם השקט שאנחנו מתייחסים אליו, ושנותן השראה, משרה, מאציל, כוח, רוגע, זה הכוח שלנו, אנחנו פוגשים אותו. אני אדבר על זה הרבה בקורס החדש של שירת העצים. גם למחשבות יש כוח, מחשבות הרגשיות, יותר מדי דומיננטיות, הרעש המנטלי שחי לנו במוח, כל כך דומיננטי, ונדמה שאין לנו באמת יכולת להשתלט עליו, בכוח הרצון. זה כל כך חזק, זה כאילו יותר חזק מאיתנו. כשאני לא מדברת, התייחסו לשקט. שימו לב אם המיינד שלכם רוצה משהו מעניין יותר. זה יכול פשוט להגיע, בלי שליטה, כן? וזה בסדר, אנחנו לא אמורים לשלוט בכוח הרצון על המחשבה שלנו. אם יש משהו יותר מעניין שמלכד אותי, שמאחד אותי, שתופס אותי. גם האגו, גם המיינד כמה לעוגן. אנחנו כולנו כמהים לחזור הביתה, לכוח, לעוגן. אבל המיינד יש לו תחליפים. כל דבר שממקד אותו, כל דבר שלוקח אותנו, אם זה ספר טוב, סרט, אירוע, דרמה, ריב, חדשות, יש לזה אנרגיה רועשת, מאוד מאוד חזקה. כן, והתודעה, במקום להביא את הכוח מתוכה, ולעורר את הפוטנציאל שלה, היא מחפשת את התחליפים האלה בחוץ, את העניין, משהו שימרכז אותה, יאחד אותה. וזו התמכרות. אנחנו מכורים לתדר הספציפי הזה, ואנחנו הופכים להיות מושפעים, במקום משפיעים. כשאני אומרת משפיעים, הכוונה לא לאיזושהי אמירה מסוימת, משפיעים מתוך עשייה, אלא משפיעים מתוך נוכחות. משפיעים את ההשראה, את אותו שקט, כוח שקיים בטבע, שאנחנו מקבלים אותו כשאנחנו יוצאים החוצה, משפיעים אותו לעולם, מתוך עצמנו. כי שוב, הכוח שאנחנו מקבלים כהשראה, כשאנחנו יוצאים לים, ליער, אפילו לגינה, לגינה בחצר הבית, ונוחלת עלינו שלווה, והרעש החיצוני נרגע, זה לא הכוח החיצוני של הטבע, זה אומר שהכוח הפנימי שלנו התעורר. אם היינו כל כך מוסחי דעת,
גם לכוח החיצוני של הטבע לא היינו מגיבים. יש באמת אנשים שלא יכולים להיפרד מהרעש, ויש אחרים שהרעש, השקט, הכוח הזה מאיים עליהם. הם לא אוהבים את הטבע, הם זקוקים לזה זזית, לאקשן. השקט מאיים עליהם. זאת אומרת שיש בתוכם פחד, האגו חזק מדי, יש בתוכם איזשהו פחד to let go, לשחרר את האחיזה של אותה אישיות מקסימה. באמת אישיות מופלאה, וכולם יש להם, אנחנו, אני לא מבטלת את האישיות שלנו. נולדנו עם אישיות, כל אחד יש את האישיות שלו, את הקסם האישי שלו, וזה משמש אותנו. האני הזה, האני שחי מעל פני השטח. אבל זה לא כל הסיפור, זה חלק מהסיפור. אז איך אנחנו משלבים את האישיות הזאת, שנולדנו איתה, שאנחנו מכירים אותה, שאנחנו אוהבים אותה, חלק מהזמן, חלק מהזמן לא, אולי. חלק מהזמן אנחנו מאשימים את עצמנו, שאנחנו עושים ולא יודעים מספיק, מבולבלים, עושים לעצמנו. איך אנחנו רותמים, משלבים את האישיות, את הכלי המדהים הזה שקיבלנו, את התבונה, את השכל, את האגו. עם הכוח, עם הפוטנציאל, נותנים לאור לצאת. עובדים בקשיבות, בתקשורת. הרי מהי נוכחות? מה זה אומר להעמיק נוכחות? שאני מאגנת את כוח הנוכחות שלי כאן, זה אומר שאני בתקשורת. אני בתקשורת עם החושים שלי, אני בתקשורת עם הגוף, אני בתקשורת עם החלל שסובב אותי, עם הרעשים מסביב, אני בתקשורת עם השקט, עם הנשימה, בלי מאמץ. ואז אני הופכת להיות פחות ריאקטיבית, כן? הרבה פחות ריאקטיבית, תגובתית, ויותר בתקשורת. וזה מה שמדהים. והתגובתיות הולכת ופוחתת. זאת אומרת, אני פחות מתלהמת. פחות כועסת, פחות זוהמת, פחות נעלבת, פחות נפגעת. אני יותר נוכחת. ומבלי שהדחקתי את הרגשות, אני לא מדחיקה את הרגשות. כי יש כוח בכם, בנו, שהוא יותר חזק מהאישיות הנפגעת, הנעלבת, המתלהמת. שאנחנו חיים יותר עמוק, חיים ברובד יותר חי, כן? אנחנו יותר חיים. המשפט בחרת בחיים. זה משפט הרבה יותר עמוק מבחרתי לחשוב חשיבה חיובית, בחרתי לשמוח בחיים, בחרתי מחשבות טובות, כן? כשאני אומרת בחרת בחיים, ובחרת בחיים, זה אומר, בחרת ברובד עמוק להכיר את הפוטנציאל שלך, ולתת לו ביטוי בעולם הזה, להעביר את אור החיים דרכך. כמו שאקארט טולה אומר, אין לנו חיים, כי אנחנו החיים. זה לא שיש לנו חיים, אלא אנחנו. אנחנו חיים, אנחנו מקור חיים,
וכל מה שמגיע מתוכם, מחשבות, רגשות, תחושות, כאבים, אלו צורות החיים, אלו מצבי החיים. ולכן כשאומרים ובחרת בחיים, הכוונה היא, ובחרת לחיות באמת, בחרת לחיות חיים, בחרת לדעת את עצמך, לדעת מי אנחנו, החיים. וכשמתחילים לבלבל, ואני אומרת, אני תמיד מתוסכלת, אני תמיד הורסת לעצמי, אני תמיד מסכנה, אף פעם, שום דבר טוב לא יקרה לי בחיים, כי כל החיים שלי, כן, עברתי מכישלון לכישלון, ואני לבד, ואני כסף, ואני כישלון, אני לא מוצלחת, אני מוגבלת, אני הופכת מצבי חיים לזהות שלי, למי שאני. והשפה מאוד מאוד מקרקעת את התיוג, כי אנחנו מתייגים את עצמנו דרך השפה. ואז אני אומרת, במקום לומר, היו לי תקופות של כישלון, שנכשלתי, אני אומרת, אני כישלון. אני לוקחת את המצב, ודרך השפה אומרת, אני כישלון. אז זאת אומרת, שגם כשאני ארצה להצליח, או כשאני אתחיל להצליח, זה לא יהיה תואם לזהות שלי. ואני מאוד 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 ארצה להחזיק את הזהות הישנה, בתת מודע כמובן, בכל הכוח. כי הפחד מהחדש, זה סוג של מוות, מוות האישיות הישנה, אני הכישלון, אני ההרס העצמי, היא מתה. אבל כשאני לא מבלבלת בין מצבי חיים לחיים, זה המשמעות העמוקה ובחרת בחיים. זאת אומרת, בחרתי לדעת מי אני באמת. כשאני אומרת אני, הכוונה אליכם. אז יש רובד מאחורי מצבי החיים, יש רובד עמוק, זאת התודעה, consciousness, זה ואני יכולה לזהות אותה כשאני מפסיקה לדבר. וכשאני מפסיקה לדבר, לחשוב, אני לא נעלמת. אני ממשיכה לראות, לשמוע. שקט הזה הוא אנחנו. יש לו כוח מרפא. זה הזהות. זהו הזהות האותנטית. זה המקום, זה הבית, מקום שאין בו פחד ואין בו חיפוש. כשאני מחפשת, אני לא בהווה, אני בעתיד. אני מחפשת את אני בחיפוש, אני לא פה, אני לא כרגע, אני במצב מנטלי, זה מה שאני עושה ברגע זה, אני מחפשת. אני אפילו לא יודעת שזה מה שאני עושה עכשיו. נכון לעכשיו, אני בחיפוש. אחרי מה אני מחפשת? אחרי הכוח, אחרי הבית, אחרי השקט, נוכחות, אבל אני כבר בבית, אני פשוט לא מספרת את זה לעצמי עדיין, לא מזהה את זה. וזה מצחיק שהמיינד, אני נבהלתי כשהמשפצים הגיעו בבוקר ועשו רעש, והמיינד שלי אמר, יום, מה יהיה בשיעור? ויהיו רעשים ודפיקות, ותוך כדי אני שומעת את המיינד שלי אומר את זה, ואז אני אומרת, זה נפלא, זה נהדר, זה בדיוק זה. זה מדויק לשיעור הזה. כי אנחנו חיים בעולם של רעש. שאלה אם אנחנו יכולים להיות השקט בתוך הרעש, וזה דורש תרגול ומודעות, וזאת אחת הסיבות שאני עושה את כל הקורסים האלה, ואת המרכז להתעוררות הודעתית, כדי להזכיר, כדי שנתרגל, כדי שנהיה
חלק מההתעוררות, נזהה את ההתעוררות הזאת בתוכנו, כן, שהיא קורית, ולא רק במצבי דחק ולחץ, ולא רק שאין ברירה. אני ממש נהנית מהמשפצים, כן? זה חלק מהחיים, הרעש. האם אנחנו יכולים להביא את השקט שלנו, להביא אותם לשקט שלנו, להביא את עצמנו, ולא רק להתעורר כשזה נהיה רע מאוד, ואז אין לנו ברירה להיות או לחדול, ואנחנו אומרים חייב להיות פה משהו מעבר לזה, אני רוצה להתחבר לכוח, אני רוצה כבר לעורר את הפוטנציאל שלי, ואני מפסיקה לחפש את זה בחוץ, אני מתחילה להתבונן פנימה. אני מגלה שהשקט, זה לא הרקע לפעילות היומיומית שלי, זה לא הדבר שמחכים שהוא יעבור, השקט, עד שהאקשן יתחיל. השקט זה הכוח, השקט זה אנחנו. ומפה אנחנו מתחילים. מהמקום הזה, מכאן בדיוק. מהרגע הזה אנחנו מתחילים עכשיו. התחלנו את השיעור ברגע זה. וכל מה שקרה עד אתה, איפה הוא? אני מרגישה את הקריאה היום יותר בדחיפות. להביא את התכנים האלה, בגלל מה שקורה בעולם, לא רק בארץ, גם פה, גם במקומות אחרים, שאפשר להרגיש את התסיסה מתחת. אנשים לא מסתפקים יותר במציאות הנוכחית, ויש כוחות מנוגדים, והם באים אחד לקראת השני, מה שאני מקווה שזה לא יהיה התנגשות, כן. זאת אומרת, תקופות היסטוריות של שינויים, אם אנחנו מסתכלים על תחילת המאה ה-20, את התנועות והתזוזות והכאוס, אל כוחות השינוי, זה מלווה, כשיש שינוי, זה מלווה בהרבה הרבה הרבה משברים ושברים, השאלה אם אנחנו יכולים לפתח את המודעות ואת הנוכחות תוך כדי המשבר, תוך כדי הכאוס, ועוד יותר להגן את השקט ועוד יותר להביא אור לתוך החיים האישיים שלנו, לתוך המחשבה שלנו. במקום להיגרר אחרי הכאוס ואחרי התדר של המיינד ואחרי חוסר השפיות והטירוף, למצוא את השקט ולראות שהשקט, הפוטנציאל הזה, האחדותי, האחד, הבית, זה כוח משפיע. וזה כמו קסם, זה עובד כמו נס. כי אנחנו קודם כל מזהים את התדר הזה עוד לפני שזה מגיע למחשבה או להכרה. אנחנו מרגישים את זה בגוף, הגוף מושפע מזה, אנחנו חווים רוגע, ריפוי, שחרור. אלא אם כן אנחנו לגמרי בקיצוניות, ואז זה מאיים עלינו, השקט, הכוח. ויכול להיות שחלק שזה מאיים עליהם, הם עדיין לא הגיעו לרגע. לרגע של שיא הסבל והכאב. כי הבחירה לעשות את התפנית ולפנות לאהבה, לבחור בחיים, בחירה אישית,
כנראה עוד לא בשלה אצל מי שמפחד מהשקט, מעצמו, לפגוש את עצמו, לפגוש את הפוטנציאל שלו, כי אולי האגו אומר, אוי ואבוי, מה יהיה? איך אני אוכל להחזיק את זה? איך אני אוכל להחזיק בזה? אז יש בינינו שעוד זקוקים לאחיזה הזאת, הפחד חזק בתוכם, זה טבעי, זה בסדר. יש כאלה שהגיעו כבר לנקודת הכאב, לתפנית, למפנה, והם מוכנים להרפות. הם מחפשים את הלימוד, הם מחפשים בעצם את עצמם, להאיר את הפוטנציאל שלהם. חלק מכם כבר, העובדה שאתם פה מעיד על זה שאתם התעוררתם, כי אחרת לא הייתם פה, הייתם בטח שואלים על מה היא מדברת? מה זה השטויות האלה? איזה כיף. כל פעם שאני לא מדברת, להזדמנות. להזדמנות להיות אתם. להתחבר לפוטנציאל שלכם. להתחבר לאור כל אלו הם מילים, הם מושגים, דבר שבאמת אי אפשר להגדיר אותו. כן? ומה שאנחנו עושים כאן בעצם, זה להתעורר. אנחנו מתעוררים. מהמחשבות, מהתנועה של ההתהוות, ואני מתייחסת כרגע, אני רואה שקיבלתי הרבה הודעות. אשמח לכמה מילים על הזמן בו מחוברים לפוטנציאל ולמימוש. ויחד עם זאת, אין מספיק אומץ לצאת לאור. כשאין אומץ לצאת לאור, זה אומר שהאגו, המיינד, עדיין פעיל ומביא תכנים, הוא מביא סיפורים, הוא מביא תפיסות. אומרים שמשהו רע יקרה, אני אצא מאזור, מהאזור הבטוח, כן? זה גם פחד מהלא נודע, אולי אני לא אוכל להתמודד. יש פה עוד אני, האישיות פוחדת שהיא לא תוכל להתמודד עם האור, עם השפע, אולי תחושה שאין מספיק ידע, כלים, בשלות, מוכנות. והתלות, כשאנחנו תלויים יותר מדי בתוצאות, אז המחשבות מהסוג הזה עולות, כי זה לא מחשבות שהן לא משקפות הווה, משקפות עתיד. וזה בסדר, זה טבעי, אני יכולה להקשיב לפחדים האלה, למה אין לי אומץ לצאת לאור, וללמוד מזה, אני יכולה ללמוד מזה הרבה, לקבל הרבה מידע. יכול להיות שיש עקבות שזה בכלל קשור לדימוי העצמי שלי מילדות, דברים שאמרו לי עליי, על עצמי,
משהו שאני אומרת על עצמי ברגע זה. יכול להיות שבתוכי אני מרגישה עדיין לא בשלה לצאת לאור. ואני צריכה להקשיב לקול הזה ולהמתין עד שהרגע יגיע. גם פחד, גם כאב, גם חשש, זה מידע. ואני יכולה להיאבק בזה, להילחם בזה, להתרגז, לפחד, או לשאול. מאיפה זה בא? מה זה בא ללמד אותי? מה זה בא באמת לומר לי? הפחד לצאת לאור. מה אני יכולה ללמוד מזה? אולי זה ישמש אותי בעתיד, כשאני אצא לאור, לענות לאנשים שישאלו אותי את אותה שאלה, כי אני חוויתי את זה בתוכי. אז זה התנסות. אני יכולה להרחיב את ספריית החמלה, ספריית החוויות שלי, ולהבין בדיוק מה עובר על בן אדם שחווה אותו דבר, כי אני לומדת. התהליך של העמקת נוכחות, תהליך של למידה. אני אומרת, תהליך של למידה, למידה. למידה שלנו, למידותינו. למידה שלנו משתנה. ככל שאנחנו אוהבים יותר, המידה נפתחת, מתרחבת. האור שלנו יוצא, הפוטנציאל שלנו יוצא. כשלא נרתום את זה לאגו, כלומר, אני חייבת להגשים את עצמי, אני כבר בת 33, ועדיין לא יצאתי לאור, עדיין לא השגתי את מה שאני באתי לעשות כאן, ואני מבזבזת את החיים שלי. אני יכולה לשמוע את המחשבות האלה. אז פתאום למצוא עומק. להרגיש שיש פה משהו שבאמת תמה להגשים את עצמו, ובעצם זה שאני עצרתי ושהיתי בחוויה הזאת, אני כבר מגשימה את עצמי. אני מעוררת את הפוטנציאל, כי אני מתחברת, אני יוצרת תקשורת עם העירות, התודעה שמאחורי המצב הנפשי הזה. אני יוצאת מתוך המחשבות שלי, מתוך הפחד, ומותר לשאוף, ומותר אנחנו מדברים על פוטנציאל, ופוטנציאל זה דבר שהוא גלום, ומתייחס לעתיד, כי הפוטנציאל יצא. אבל אני עושה את זה עם מודעות למצב שאני נמצאת בו בהווה ברגע זה. אני לא יכולה להתעלם מההווה, ולהתעלם מזה שאני חושבת על הפוטנציאל העתידי שלי, ואיך להגשים אותו עכשיו, איך אני מגשימה אותו. אני מתייחסת להווה, לשקט. ההגשמה כבר תקרה מעצמה, היא תלבלב, כי אני נותנת לה את הבסיס, את הקרקע, והפעולות יגיעו במועדן, כמו שאומרים, כשנגיע לגשר נחצה אותו, כשנגיע לגשר אני אדע איך לחצות אותו. אבל קודם כל, איך אני מגיעה לגשר? האם אני מגיעה לגשר זכותה בגלל מתחים, פחדים, דאגות, חרדות שלא התגשמו ולא התממשו, ואני כבר מגיעה לגשר בלי כוחות? שבדרך לגשר העמקתי את הבסיס, העמקתי נוכחות בהווה, התחברתי לשקט, למדתי על עצמי, על המחשבות שלי, על העבר, על ההבדל בין האישיות לבין המהות, ואני מגיעה עם הרבה שקט לגשר, פתאום אני מגלה
פתאום יש כלים, פתאום הדברים מתהווים בזמנם. אני לא אקבל את הכלים, אני לא אקבל את המידע טרם זמנו, לפני שאני בשלה. וזה חשוב לפתח את התודעה, את המודעות, לדיוק של הזמנים. כי אז אני בפחות מאבק מנטלי, פסיכולוגי. כל המאבקים הם מנטליים, רגשיים, פסיכולוגיים. האגו, זה האישיות, היא רוצה להגיע לשם, היא חושבת שההגשמה, הפוטנציאל שלך יותר חשוב מההווה, מהרגע הזה. אבל ברגע שאני מודעת לעובדה שאני החיים, אני ההווה, אתם ההווה, אתם החיים, אתם לא מעדיפים את ההגשמה שלכם, את הפוטנציאל שלכם, על פני הרגע הזה, ההווה, אתם הגשמתם את עצמכם. אולי לא בצורה שלמה ומלאה, כן? אבל לפחות אתם בהשתוות, ולא מוטרדים, וגם מבחינים בין המיינד שמטריד. כן, הוא רוצה אנרגיה, המוח רוצה אנרגיה. רחל המקסימה כותבת, כשאני בשקט, נולד בי שיר, עולה בי אהבה וחדוות היקום. ממש כרגע, כשדיברת על השקט וחשתי אותו, נוצר המשפט הזה, ועל זה בדיוק אני מדברת. אני כל כך מודה לכם שאתם כאן. ימים לא פשוטים, וחג, ולילה, ערב, אחרי יום עמוס, רווי אירועים. וזה מקסים שאתם פה, ואני יותר מאשמח ללמד אתכם את זה בקורס החדש, שזה באמת רק טעימה קטנה ממה שהולך להיות בקורס שירת העצים. הוא ייפתח ב-16 לאפריל, ביום ראשון. שם אני ממש אתן את הכלים, אני אלמד איך להגביר את הכוח הזה ביום-יום. לזהות אותו. לא לפחד ממנו, לא לפחד מהאור שלנו, מהפוטנציאל שלנו. אני יודעת שכולנו בתהליך של אבולוציה הכרתית, תודעתית, ויש תקופות רגעים, אפילו ביום אחד יכול להיות לנו ירידה גדולה ועלייה גדולה, כן? יש תנודות. ולכן מאוד חשוב להיות בסנטר, בתוך התנודות האישיות שלנו, להיות נוכחים וממש ברכות, בחמלה, באהבה. ולא משנה אם כעסתי לפני רגע, עכשיו זה רגע חדש. אם אני ממשיכה בראש את הכעס על זה שלא הייתי מספיק נוכחת וכל כך הרבה סדנאות למדת ועוד פעם נפגעת ממישהי, נכנעת לאגו שלך, או מאבדת ריכוז כל כך בקלות. ואני רוצה לה להביא את הרכות הזאת, ללמד אותה. אנחנו אנושיים ועדיין, יש לנו אישיות. לא התעוררנו, אנחנו לא בודה. אנחנו חיים במציאות מורכבת, במציאות
רועשת, ויש רעש, ויש כאוס, וזה ממכר. יש... עם הטלוויזיה, עם ברקע כל הזמן, עם החדשות, או הרדיו, והתחושה של, אוקיי, אז מה אני עכשיו יהיה, אני אלמד את עצמי, מרכז את עצמי, להיות בנוכחות, להגן נוכחות, להביא כוח, וזה הכל? זה מה שאני אעשה כשיש כזה בלגן בחוץ, אם זה בחיים האישיים שלי או בחיים הקולקטיביים? כן. כי מתוך השקט, יוצאת פעולה הרבה יותר אפקטיבית ומדויקת ומתאימה למידות שלכם, לזמן הנתון, להווה, לרגע הזה. מאשר לחיות בלופ של הדאגות, החרדות של המיינד. איזה כלב מתוק, נועה. כלבה. היא פשוט עומדת לידי ורוצה כזה יחס שאני ארים אותה, אז... מקסימה. מקסימה. כן, אנחנו... גם בעלי חיים, הם קורנים מהכוח הזה, אנחנו... הם אוהבים אותנו ללא תנאי. לגמרי. יהיה להם מחשבות... הם לא מעבירים עלינו ביקורת, הם אומרים, משמינה. אנחנו מזהים. זה אותו כוח, מה שקוראים לו one-ness, one שהוא נס. אנחנו אומרים, רואים את היופי של הטבע, אנחנו מוצאים קריאה של התפעלות, וואו. וואו, זה הביטוי הכי קרוב. זה כבר לא מילה, זה חוויה. התעורר, זה לא תהליך פשוט. יש בו, כמו שאמרתי, הרבה נסיגות, וזה לא עובד בלי תרגול. ובאמת, כתבתי על זה, התעוררתי באמצע הלילה עם איזשהו כאב פסיכולוגי נפשי. ושאלתי, האם כאב זה דבר אותנטי? האם עצב, כאב? ובעצם, זה אותנטי? מהי אותנטיות? והתשובה שקיבלתי, האותנטיות זה האני העמוק, זה המהות שחיה מאחורי הפסד של האדם, האישיות שלו. האני האותנטי, כשאתם רואים תינוקות, את המבט המחשף, המאפנט שלהם, שלזהות, אתם רואים, כן, זה ממגנט, זה אני האותנטי, אתם מזהים את זה, אנחנו נמשכים לזה, כי אנחנו מזהים את זה בתוכנו. הוא קיים מתחת לשכבות של תפיסות ואמונות והזיות. אז הכאב הוא מצב, העצב הוא מצב, הסבל הוא מצב, אבל הוא לא האני האותנטי. ולכן כשהאישיות שלי סובלת וכואבת, ואני מרגישה כאב, כן? ואני תופסת את עצמי כך, כאדם סובל, כאדם מיוסר, זה לא אני האותנטי, אפילו שזה מרגיש אמיתי, אפילו שהגוף שלי חווה את זה כאמיתי, זה לא אני האותנטי, זה לא אני העמוק, זה לא מי שאני, מי שאתם. זה המצב שאתם נמצאים בו, וזה שני דברים שונים. ועל זה גם אני אשים דגש בקורס החדש. וזה כל כך חשוב שלא רק
נקרא על זה בספרים ונראה פוסט יפהפה בפייסבוק שהזכיר לנו מאיזה חכם זן, לפתוח את העיניים ולשים לב לסביבה שלנו, ואז להגיד בתסכול, אבל למה זה לא קורה? למה אני לא מצליחה ליישם את זה? אני לא מצליחה ליישם את זה כי הגוף שלי עדיין לא מבין את זה. הגוף שלי עוד מאמין למחשבות שלו, הוא עוד חושב שהוא האישיות הזאת, רק האישיות הקטנה הזאת. המיינד מוביל את התודעה, אבל אני רוצה שהתודעה תלך אחרי המיינד. המיינד ילך אחרי התודעה. התודעה אחת. היא האור, הפוטנציאל, כשהוא יוצא, כן, לעולם, הוא משרה אור, אהבה, ריפוי, נוכחות, תבונה. וזה בדיוק מה שאנחנו מרגישים כשאנחנו הולכים לטבע. אנחנו פוגשים את עצמנו. תודה ענקית שהייתם כאן בשיעור. מרגש. אני רואה אתכם. תודה למי שהצטרף בלייב והאזין וכתב. השיעור יעלה באתר וגם בדף שלי. תוכלו לצפות בו שוב. נסבור לפני שנסיים. ניתן לכוח הטבעי, למי שאנחנו, יותר מקום ברגע זה. נסר לשקט. נפגוש אותנו, את הפוטנציאל, את האור שאנחנו. לא צריך לתייג את זה או להגדיר את זה, פשוט דרך השקט. לתת לזה לרפא, לשחרר, להשפיע. את ההשראה. להיות יותר הווה מאשר מחשבות על עתיד, מחשבות על עבר. גם אם זה לא ברור, איך זה קורה? תוך כדי שאני מדברת איתכם, אפילו אלה שמשפצים בחוץ נהיו בשקט, הפסיקו לדפוק. נראה כאילו אדוות של השקט שלכם ומשפיעות מישראל עד לניו ג'רזי. התדר שלכם. תביאו את השקט הזה ליומיום. את השקט שלכם, את הכוח שלכם, לכאוס של היומיום.
ותפילו תבדקו את זה, בלי לנסות לעשות שום דבר מיוחד, כן? תשתעשעו עם זה. תגיעו לאיזה מקום מתלהם. תיכנסו למדיטציה ותתחילו לשחרר אדוות של הכוח. שימו לב אם פתאום משתרר שקט. קרה לי אינספור פעמים, אני בטוחה שגם לכם זה קרה, שהייתם בתוך שקט שלכם פנימי, במקום רואה שפתאום הרגשתם שהשקט מתפשט מתוככם החוצה. למי זה קרה? יכולים להרים יד? אולי זה קרה ואתם לא שמתם לב. כן. אז תתחילו לשים לב לזה. ממש, הם נהיו בשקט, חבר'ה השיפוצניקים. התודעה שלנו הרבה יותר מופלאה ממה שאנחנו יכולים לדמיין ולתאר, ויש לה השפעה, יש לה השפעה מאוד גדולה. זאת עובדה, תראו, כל מה שקורה בעולם זה פועל יוצא של תודעה, של מחשבה, סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו חיים היום ברובד המחשבה, מתעוררים, התודעה מתעוררת מרובד של סוף מעשה במחשבה תחילה לסוף מעשה בתודעה תחילה. כי התודעה קדמה למחשבה. למחשבות יש כוח, אבל הן מקבלות את הכוח מהגוף שלנו, מהאמון שלנו, מאיתנו, מהחיים. ולכן ככל שנטה את הכף, את תשומת הלב, לשקט, אנחנו נוכל לחיות ברובד של סוף מעשה בתודעה תחילה. אנחנו נשפיע אנרגיות חזקות מאוד על העולם, גם הפעולות שנעשה יבואו מתוך התודעה ולא מתוך האגו וההישרדות והפחד. ויהיה יותר סינכרון בינינו, בין העולם הפנימי לעולם החיצוני. סינכרון בין הגוף למיינד. וואו, אתם מדהימים. הקשבתם לי. לא מובן מאליו. תודה רבה. אני אתן קישור עם כל הפרטים על הקורס החדש. כך שאם יש לכם שאלות לגבי הקורס, קורס שירת העצים, אתם יכולים לכתוב ולשאול אותי. זה מסע מופלא של 4 חודשים כזה, ועוד יותר. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה, תמרי. תודה. תודה, תודה. תודה רבה.